אז אוטוטו נהפוך לבעלי בתים ותתחילו לחסוך כסף לטובת המנהל. ועכשיו קצת פחות בעיות, קצת יותר שמחה, נעבור לפינה שקיימת כבר כמעט 30 שנה מסביב לגלובוס. עננים בסף הולכים, אם בהם בצעד פתוח, טוב ללכת בדרכים. אם בהם בצעד פתוח, טוב ללכת בדרכים. עננים שרדים ברגיע, ברחב גאור תפילה, אם נלך ודאי שנגיע, עד סופו של העולם. La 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 לעולם בזה הפר, לעולם בזה הפר, לעולם. אחרי שהראיתי את החלק הראשון בטיפוס המיוחד הזה אל ג'בל רם בירדן, אז פנו אליי חברים ואמרו שזה אולי הטיול הכי משוגע שהם ראו בחיים שלהם. ו... אני אומר ואמרתי אולי גם בסרט שאכן זה היה ממש קשה מנסו. ההליכה עם הציוד הכבד הזה על הגב במקומות המועדים לפורענות, שברובם היינו קשורים אמנם, אבל בחלקם לא, היה בהחלט חוויה מיוחדת. בערך שבועיים אחרי זה נסעתי לטייל בנפאל באזור האברסט, שם במשך כעשרה ימים שהיתי בגובה של סביב 5,000 מטר עם ציוד על הגב, עם טל אופר עשיתי את הטיול הזה, עם כ-12 קילו ציוד על הגב, טיפוסים מאוד קשים ותלולים, ולמרות זאת אני אומר הטיול בג'בל רם בירדן היה יותר קשה. אז בואו נראה עכשיו את החלק השני, כשאנחנו מגיעים לפסגה ואחר כך גולשים חזרה לוואדי רם. לפעמים הכי קל לביים זה את עצמי. פעם רביעית, אחד חמדן ושלוש מחילה. מה שמוכיח שאתה מאוד אוהב את הטיפוס על ההר הזה, אה? לא, אני מחפש כל החיים לעשות כל פעילות שאני יכול למות בה, ועד היום עוד לא הצלחתי. וזה עשיתי המון פעילויות, כמו צניחות וצלילות, מצנחי רכיפה וטיסה, והכל עשיתי, לא הרג אותי כלום. אולי זה פעם ההר יעשה את העבודה. כן, כן, אפשר עכשיו לדבר שטויות חופשי. שלוש, ארבע, וואלה! אבו נחילה לא מאכזב, קודם כל. גם כשחושבים שמקבלים את התחושה מהיום הראשון שהוא קל, הטיול הזה הוא קשה, ועכשיו אני בטוח שכולם מבינים שהוא קשה. זה חלק מההנאה בו, זאת אומרת, אתה מרגיש שילוב של סיפוק וקושי ביחד. מבט אחרון מהפסגה אל הגבעות הלבנות מתחתנו. עכשיו שלב קריטי בטיול. העייפות אמיתית והדרך למטה לפעמים יכולה לתת תחושה מטעה. ירידות הן עסק מסוכן וצריך משנה זהירות בכל מעשה.
קצת לפני החושך מגיעים לנקודת הלינה. יש כאן משטח חולי גדול וגב מים בתוך סדק מרשים. אבל המים בסדק מלוכלכים ואנחנו הולכים לגב נוסף שנמצא לא רחוק. ממלאים בקבוקים ומוסיפים למים כדור מתאר. בזמן שבו אז מחלק מרק, אני מסכם לעצמי שהיום הזה היה אחד מימי הטיול היפים שזכיתי להם בירדן, ויותר מזה, הוא היה בלי ספק הקשה שבהם. בבוקר מתעוררים חברי שתי הקבוצות, מסתבר שהייתי כל כך עייף ולא שמתי לב שקבוצה נוספת עם יואל סטרלינג חונה ממש כאן, ועכשיו כולם בדרכם למטה, במסלול אתגרי רצוף בגלישות סנפלינג לוואדי רם. אני תופס את יואל בזמן גלישות לשיחת השוואה בין שני מסלולי העלייה אל ג'בל רם. אתה רואה את האנשים חוזרים מכזה דבר ואתה מרגיש עליהם שהם עברו חוויה מיוחדת. להבדיל מהשייח חמדאן, באבו נחילה יש הרבה רגעים קשים יותר מבחינת החוויה לנפש. זאת אומרת, הרבה יותר רגעים שאתה הולך על שפת התהום, על הקצה, ואתה מבין גם שאי אפשר להבטיח. כל האלמנטים, הכל ביחד, הופך את זה למסלול ממש אתגרי ומאוד מאוד קשה. זו קפיצה נוספת באתגריות. המשך חמדאן נחשב לאתגרי, פתאום בא מסלול כזה כמו אבו נחילה, ואומר, אוקיי, שייח חמדאן, כמה אני אתן לו באתגרי? 5, כי אבו נחילה הוא 10, אז פרופורציות פתאום משתנות לגמרי. דגשים לגלישה נכונה, מפל של כמה? 40 מטר? כמעט 40. הכי חשוב זה לבוא עם ביטחון, לסמוך על עצמך, אתה יכול לעשות את זה. פיסוק ברגליים זה משהו בסיסי, לעמוד זקוף, להישען אחורה, לסמוך על החבלים, לסמוך על ההוראות של המדריך, הוא רוצה לעזור לך בסופו של דבר, להחזיק את החבל בצורה נכונה, לתת לחבל לזרום, וכמובן הזווית, לגלוש בזווית נכונה, זאת אומרת, זווית שאתה נשען אחורה, כמעט יושב במעין כיסא באוויר. בין הגלישות יש זמן ליהנות מהנוף ולהסתכל מעמדת התצפית על קובי ועוד שמנסים מסלול ירידה חדש מהר למטה. המפל האחרון. נשארה לנו רק הדרדרת הארוכה בדרך למעיין ולארוחת הצהריים. איך נקרא המעיין, בועז? עין השלאלה. שזה אומר? שלל זה מפל זורם. אז עין השלאלה, תעשה את הקונוטציה, המעיין של המפל הזורם. כן, קיצור. אסף, תגיד, זה נכון שאתה הילד הכי צעיר שעלה עם ציוד לג'בל רם במסלול אבו נחילה? כן, בינתיים, אבל אני עוד בטוח שמישהו עקוב אותי. הגופה הרדיוסי. הגופה היציקי.
עכשיו, כשאני שוטף את האבק מהפנים ונזכר בוורדיות סיני שראינו ובדבורה שמתמידה בעבודתה, אני חושב שאולי עדיף לנו שש רגליים כדי להיצמד לסלע באופן בטוח יותר. וגם בארבע רגליים הייתי מסתפק בדרך הקשה של ג'בל רם. עוד מגזין הסתיים לו, אנחנו כבר באמצע החופש הגדול, החום הגדול של יולי מעולם לא היה קשה יותר, אבל הוא יהיה יותר קשה כנראה באוגוסט. זהו, תשתו הרבה מים ונתראה במגזין הבא.